לכם, אני איתמר אליסון. אבא שלי, זיכרונו לברכה, הוא היה חולה הרבה שנים במחלה הידועה, וזה התפשט לו, הלך לו, חזר לו, ובחצי שנה האחרונה זה הידרדר ממש, והיו הרבה הוצאות של כספיות, שלא מזמן אמא שלי שילמה 100,000 שקל על תרופות, והמצב ממש הידרדר, ולא עלינו ולא עליכם, הוא הלך לעולמו. ואני בעזרת השם מתחתן בעוד 3 שבועות בג' סיוון. עדיין נשארו הרבה חובות כלכליים, ואני בעזרת השם רוצה להתחתן בשפע ורווח, שהחתונה יהיה שמחה, ושהרבה אנשים ישמחו ויעזרו לי, ולאמא שלי, שהיא סבלה כל השנים, שהיא עזרה לאבא שלי, ונשארו עוד 3 אחיות שלי מתחתיי, יתומות, שהן גם רוצות להתחתן בעזרת השם בשנים הקרובות. ואמא שלי ממש צריכה את העזרה של כל אחד מעם ישראל, כל מי שיוכל לעזור. זה מצווה גדולה, חסד גדול עצום, שלא תדעו צער בעולם.